אביבי, אתם מכירים? מי שלא מכיר את שי, שירים את ידו. זן מאסטר ניסי ממון, שפיתח את שיטת הטרילותרפיה המופלאה, ועושה המון עבודה עם עצמו ועם אנשים כבר הרבה מאוד שנים. שמואל שאול, מהקולות הבולטים שלנו ברדיו מהות החיים, מחבר בין השמניזם, הקבלה והבודהיזם, עובד עם הטבע, מנחה, מורה, חוקר, לומד, איש רפואה גם. ונטלי בן דוד, מייסדת בית ספר אמושן, מפתחת שיטת סאטיה, מנחה, מאמנת, אישה של הוויה. אז האנשים הנפלאים האלה, וקורין עלה, איפה קורין? קורין, בואי לבמה כבר, את תכף עולה לשיר. זהו, אז זה האנשים שילוו אותנו הערב הזה, בדרך לסיכום של יום מעשים טובים, לדבר על הוויה ועשייה ומה שביניהם, מה שבפנים ומה שבחוץ. מאחל לנו שיהיה לנו ערב משמעותי ומענה, ושנמשיך לעשות ביחד. תודה. כשזה עמוק עוצר כל העולם ואת כותפת כוכבים, כשזה עמוק עמוק את מרגישה שלתמונה נוספו המון צבעים, ומסתתר בתוך שנייה מתוקה. כשזה עמוק את יודעת מה שנשאר בסוף, זאת רק השתיקה. כשהוא רחוק את לבד. כשזה עמוק הרוח כמו נושאת אותך למקומות זרים, כשזה עמוק עמוק שלגים של כעס בתוכך בן רגע נמסים, ומסתתר בתוך שנייה מתוקה. כשזה עמוק את יודעת מה שנשאר בסוף, זאת רק השתיקה. כשהוא רחוק את לבד. בפנים שוב שלג יורד, וזיכרון אשר דואה בתוך הלב כואב, ובפנים שוב שלג יורד. מה שנשאר בסוף זאת רק השתיקה,
שהוא רחוק את לבד. אשר דואב בתוך הלב כואב ובפנים שוב שלג יורד וזיכרון אשר דואב בתוך הלב כואב ובפנים שוב שלג יורד וזיכרון אשר בזיכרון אשר דואב בתוך הלב כואב ובפנים שוב שלג יורד ובפנים שוב שלג יורד ובפנים שוב שלג שיר ממיס. אני לא נעים לי לפתוח את הערב הזה בטרוניה, אבל ניסים פשוט דפק לי את השאלה הראשונה שכתבתי, והיא הייתה, האם כדי להיות מורה רוחני צריך גולגולת מבהיקה, כמו שיש לשניכם? אבל אתה צימחת את השיער מאז שאני פגשתי אותך מבהיק. אז לכן... היית חייב לגדל את השיער, ניסי? הוא צימח זקן. משמואל, לא, דיברתי על הגולגולת. ולכן אין לי ברירה אלא לפתוח בשאלה אחרת. אבל אני אקריא קודם קטע מקטעון, מתוך ספר שניסים תרגם, ספר הטאו. קל להסתבך בין הגדרות של טוב ורע, קשה להגדיר באופן מוחלט מה חיובי ומה שלילי, נכון ושגוי. מה מעטים נבדלים השניים, ואולי לא ניגודים הם, אלא אבני רחיים. ואני רוצה לשאול, כאילו, אותי השאלה שהכי, או האמירה הרוחנית הכי מעצבנת, זה שברמה גבוהה, או ברמה הגבוהה, אין הבדל בין טוב ורע. שאותי זה ממש, לא שאני משהו, אבל שאותי זה ממש, ממש מקומם, האמירה הזאת שאין הבדל בין טוב ורע, מלבל מסוים. כן. אתה. תלוי באיזה, מאיזו פרספקטיבה מסתכלים. וכל אחד צריך לבחור לעצמו את הכיוון שבו הוא רוצה להעמיק ולבחון את הדברים. ואנחנו לא פילוסופים. אנחנו לא בפילוסופיה של מה טוב ומה רע. אנחנו גם לא תיאולוגים, אנחנו לא אומרים מה האלים רוצים. אנחנו באים קרובים לפסיכולוגיה, שהפסיכולוגיה היא הבנת נפש האדם, אבל הרוחניות היא לקחת את זה צעד אחד הלאה ולעשות עם זה משהו. ולכן בדיון הפסיכולוגי של לבחור בדרך הטובה, זה לא להתפלסף עליה. זה לא להתווכח עליה, וזה גם לא להגיד כי ככה אלוהים רוצה. אנחנו, ואני חושב שהיום לכבוד יום המעשים הטובים, שזה קונספט ענק, כי בעצם לבחור בטוב זה כל כך לא פופולרי, והרבה יותר קל לבחור בלהתלונן ולהאשים ורחמים עצמיים וקורבניות, וצריך להניח לכל זה, כולל הדיון הפילוסופי המבדיל בין טוב ורע, ופשוט לבחור את העשייה שלנו הנכונה מרגע לרגע, וזה לחיות את החיים נכון ולעזור לאחרים
עם המסע שלהם, להקל על הסבל של אנשים אחרים. תודה, בבא. אני חושב ששמעתי את זה ממך בהרבה דיבורים שלנו, שמרמה מסוימת אין טוב ורע. אתה רוצה איזה מהלך פתיחה על טוב ורע? קודם כל קטונתי, אבל אני חושב שמבחינתי הדבר הכי טוב זה לראות את האחר, ולראות מה הוא באמת צריך. זאת אומרת, לתת אוכל זה טוב למי שרעב, אבל מי ששבע זה לא עושה לו שום דבר. ויש רגעים לפעמים שמגיעים לאיזה חמלה מאוד עמוקה, שבה אתה מבין שבסך הכל כל האנשים רוצים אהבה, רוצים להרגיש בטוב, רוצים שיראו אותם, דברים פשוטים. ושיש כאלה שהם בכזאת מצוקה שבשביל לקבל את ההכרה הזאת ואת האהבה הזאת הם מוכנים לפגוע גם באחר ולהרוג. זה סוג עניין של מצוקה פנימית. ואני חושב שככל שמפתחים יותר חמלה, אנחנו מסוגלים גם לראות את זה. והדלאי לאמה אמר פעם משפט שהולך איתי כל חיי, שאלו אותו אם הוא לא אוהב את הסינים, לא שאלו אותו אם הוא שונא, שאלו אותו אם הוא לא אוהב את הסינים. והדלאי לאמה אמר, אני יכול לבחור לראות את האלימות שלהם, או אני יכול לבחור את הגורם שמוביל אותם להתנהג באלימות. ואני בוחר לראות את הגורם שגורם להם להתנהג באלימות, וברגע שאני רואה את זה, אז יש לי אליהם חמלה. יש להם לאהבה, אני רוצה גם בטוב שלהם. ואמר פה ידידי המלומד, סבל, אז כשבן אדם הוא בחסר, אז הוא יכול לפעול ממקום שהוא לא מודע עד הסוף, ולפעמים גם לפגוע ולהיות עסוק ברצון שלו. ובאמונה שלי, המעלה הכי גדולה, זה באמת לנסות לחרוג מעצמי ולראות מה הטוב של האחר. זאת אומרת שמה שאתה אומר, ואם הבנתי גם מה שניסים אמר, זה שאין טוב ורע, יש טוב והיעדר טוב, נגיד בהשאלה מהדיבור. אני חושב, אתה יודע, שני סיפורים על זה. א', אנחנו מכירים את זה ממטאפור האור. רגע, עוד לפני הסיפורים אני רוצה לשמוע את נטלי, יאללה. אומרת, אם אפשר, מה מהלך הפתיחה שלך לגבי ההבדל בין טוב ורע, אם יש הבדל, מה הם? טוב, זו שאלה מסובכת בשבילי, כי לא הייתי רוצה בכלל להיכנס להגדרות של טוב ורע. אני חושבת שמה ש... זה לא באמת משנה, כמו שאמרת בהתחלה. לא, אני אמרתי שאותי זה מעצבן, כי לדעתי זה נורא משנה. אני מבינה שזה מעצבן, אבל זה לא משנה, כי אני אגיד לך למה. מה שמשנה זה מה טוב ורע עבורך. וטוב ורע, אתה יודע, זה מילים. יש אנשים שקמים בבוקר ואומרים טוב לי, ולמחרת הם אומרים שרע להם. ומשיימים את החוויה שלהם. בעיניי, כמי שבא גם מתביסה אקזיסטנציאליסטית של מה שמתרחש, זאת אומרת, מעבר לשיום, מעבר למילים, השאלה מה קורה במציאות. יש אנשים שמתגרשים ויגידו לך שזה היה הדבר הכי טוב שקרה להם, ויש אנשים שיגידו לך שזה הדבר הכי רע. אז כמו שאמר ניסים, אתה יודע, זה מאוד מאוד סובייקטיבי. בעיניי מה שחשוב ללמד או לאפשר לאנשים זה לשאול את השאלה, מה זה טוב? לפני בכלל לשיים טוב או רע, זה לשאול מה זה טוב? מה זה רע? ובאמת אם אנחנו יכולים ללכת מעבר לטוב ולרע, כי בעיניי זה סוג של ציון, זה סוג של שיפוט. טוב, רע, בסדר, לא בסדר, יפה, מכוער, זה באותה... מה שחשוב בעיניי ומה שאני מאמינה בו זה שאי גרימת נזק. קודמת לעשיית הטוב. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים ללכת לאיזשהו מקום מאוד עמוק, אז להקל על סבל או לא להזיק, בעיניי יותר חשוב מטוב. זאת אומרת, לא שאני רוצה פה להתפלסף או לדחוק לפינה, אבל לגרום נזק זה רע, אם ככה. אתה יכול לקרוא לזה ככה. בבא, רצית לספר, אני קורא לו בבא כי... הוא היכרותנו. הוא היכרותנו ארוכת הבבאיזם. רצית לתת סיפור קצר על סיפור חסידי שרב יש לו שני תלמידים מלומדים גאונים גדולים בתורה, והוא אומר זה יהיה גדול, והשני אומר זה לא יהיה גדול. אז שואלים אותו למה, אז הוא אומר זה רואה טוב ורע, וזה רואה טוב ולא טוב. זה כל ההבדל ביניהם.
יפה, אוקיי. סמנטיקה במילים אחרות, שיום של הדברים. זה אומרת שיום? שיום. שזה לתת שמות ל... כן, שזה לשיים דברים. איפה לא שמעתי. כן, אז לשיים דברים זה לתת להם שם. והרבה פעמים השיום מכסה על השאלה. וחשוב לשאול את השאלה, אני יכולה לספר אפרופו סיפור, כמי שמלווה משפחות במגדל העמק שנמצאות, תורים להם, אתה יודע, את העוני מגדירים אנשים לאו דווקא שהם עניים, מישהו אחר מגדיר עבורם, אבל משפחות נקרא להם חלשות יותר או קשות יום יותר, ואחד הדברים שאתה יכול להשאיר אנשים במצב של הישרדות, זה לא ללמד אותם לשאול שאלות. וכשבן אדם מתחיל לשאול שאלות לגבי עצמו, לגבי החיים שלו, לגבי מה חשוב לו, לגבי מה זה לחיות את החיים בצורה מיטיבה עבורו, אז מתחיל איזשהו מסע פנימה. אז בעיניי שאלת השאלות היא הדבר הגדול. שלשאול מה זה טוב עבורי, מה זה טוב עבור האחר, ולא מה זה טוב אורה, לא ביחס. לא ההגדרה, אלא החקירה הפנימית. לגמרי. תגידו, כשאתם קומים, אני אשאל באופן כללי, תגידו, אבל כשאתם קמים בבוקר, אתם אופטימיים לגבי... לא, לא, לא כלפיכם, כלפי עתיד האנושות. אתם, זה דרך אחרת לשאול האם יצר האדם, כמו שנאמר, הוא טוב מנעוריו, או לשים סימן שאלה על הדבר הזה. אתם סומכים על היצור הזה ש... ואל תחשב, תגידו לי, כן, טוב ורע, ואתם מסתכלים וזה. אתם אופטימיים כשאתם קמים בבוקר, כלפי עתיד האנושות? ניסים. לא, אני באמת שואל. התשובה היא כן. ואני מסתמך על גם יובל נוח הררי, שהוא כותב שבעידן האחרון אין מגפות, אין מלחמות ואין רעב. והמעט שיש הוא יחסי למה... עכשיו, אני מוסיף על זה. היום כבר ברוב העולם אין עבודת ילדים, שזה דבר אדיר. ילדים, זה לא חוקי. נשים פעם היו מוכרים אותם כמו חפץ או משטחים להם בגיל 15, כבר אין את זה בעולם המערבי. והמהפכת האינטרנט שמביאה את המידע לכולם, אנחנו פה עפים במהירויות אדירות. מה שפעם היה ליחידים, כדור קריסטל שאפשר, כדור בדולח לשאול, לכולנו יש כדור בדולח, שואלים כל השאלות ו... והכל פה, אז אנחנו חיים בעידן מבורך. זאת אומרת שהאנושות נוסעת קדימה, עם כל התקלות והבמפרים, אתה אופטימי יחסית כלפי... יחסית למה שהיה נהדר. נטלי? כן, אני אופטימית חסרת תקנה אפילו, אולי קצת נאיבית. כן, מצד שני, אני חושבת ש... איך שאני תופסת את עצמי או את החיים, שבכל מקום שיש בו אלימות, או בכל מקום שיש בו רעב ולו המעט, או בכל מקום שיש בו עוני, זה גם חלק ממני. זאת אומרת, אני חשה שאין באמת הפרדה. אז מצד אחד אני אופטימית, שניתן לעשות דרך, וכל אחד שבעצם... חוקר את מה נכון לו ואיך הוא עוזר, זה עוזר לכולנו. מצד שני... אבל היצור הזה שנקרא בן אדם, את סומכת כן, עליו לגמרי, בעומק? בעומק, לגמרי, כן? לגמרי. אין לך לגמרי. דקה רעה עליו ביום? לא. אוקיי. לא, לא. טוב, זה משמח אותי. אני... כן, אני שמחה. שמחה שזה משמח אותך. לא, זה משמח, סליחה, לא אותי. זה משמח, זה משמח. נכון שזה משמח? זה משמח מאוד. שי, אני מבינה שאתה לא מודה שזה משמח אותך. לא, אני רוצה להגיד שזה לא... זה משמח אותי מאוד, כי אצלי זה גם, זה תלוי ביום. אז... אני רציני. זה כאילו... שמואל? קודם כל, כשאני קם בבוקר, אני משתדל לזכור את החלומות שלי לפני שאני מתעסק באופטימיות. אבל יצר האדם הוא טוב מנעוריו לדעתך? אתה יודע, אני אענה משהו אחר. אני מסתכל אחרי המון שנים של הוראה, מה הצורך הכי בסיסי של בן אדם. כולם רוצים אהבה, אבל בוחרים בסופו של דבר בביטחון. והצורך בביטחון מניע את העולם. ואחד המשאלות
הכי גדולות שיש לי בלב זה שנבחר באהבה ולא בביטחון. זה לא אומר שזה סותר, אבל שנבחר באהבה קודם כל, ולאו דווקא בביטחון, ושהבחירות יהיו על אהבה ולא על משרד הביטחון. ובקבלה יש אמירה מאוד עמוקה שהאיזון של ביטחון בא עם תמימות. כי אם אתה מחפש ביטחון, סימן שמשהו לא בטוח. ואם אתה תמים, אז אתה רואה טוב, אתה רואה עולם טוב, אתה רואה עולם יפה, אתה רואה טבע, אתה רואה מראות יפים, כאילו, מזינים אותנו בהמון לא טוב, אז אנחנו מרגישים שהעולם לא טוב, אבל יכולים להזין אותנו גם בהמון טוב, זה חלק מהיום הזה, לראות כמה טוב יש בעולם. והאיזון הזה בין תמימות לביטחון הוא מבחינתי נר לרגלי, ואני משתדל להיות גם תמים. ובתמימות הזאת יש המון אופטימיות. יופי, זאת אומרת, אתה אומר שהדברים הרעים הם בעצם, אם אני משיים אותם, הם באים מהצורך שלנו בביטחון ולא דווקא מרוע. כן, ניסי. בבקשה. לפי הבודהיזם העתיק, כדור הארץ הוא הבית של מארה אל השאול. ומרה הוא רע, הוא שחור, הוא שלילי. מרה הוא לא אל עם דמות, הוא הולוגרמה שבנויה מכל השליליות והסבל, ובכל אחד מבני האדם יש את הדבר הזה שהוא מרה בעצמו. והבודה מתאר את המאבק שלו עם מרה אל השאול, תמנון שחור של סבל שיש לו זרוע בכל עיר, בכל כפר, בכל בית, בכל משפחה, נכנס לכל בן אדם ומשחיר את מחשבותיו, מביא לו דאגות. טבע אדם טוב, כן, ההתמודדות שלנו עם האל מרה ולא קלה בכלל, אז יש לנו פה עבודה לעשות. הלחצת. לא? כן, נטלי. אני באמת רוצה להתייחס לזה שהייתי מאוד שמחה אם היינו יוצאים מהטוב והרע. זה יום מעשים טובים, על זה כתבתי את כל השאלות, מה אני עושה? כי באמת יש, אפשר ללכת מעבר לזה. באמת לאיזה, למה באמת חשוב לבני אדם להביא לעולם מעבר לטוב, תראה, להתרכז בטוב ורע זה... זה מאוד מצומצם בעיניי, פשוט אפשר ללכת מעבר לזה. ווופלה. שני דברים במקום הזה, לכולנו חסר אוויר, אוכל, מים, שפע, אהבה, הכרה, וזה טבע הבריאה. והחסרים האלה הם חיוביים, כי אנחנו רוצים למלא אותם. אבל רק תלוי איך. אז מבחינתי אחד המפתחות זה להכיר את מה שחסר לי, ולדעת לא להיות מונע ממנו, לפעול בצורה חיובית. זאת אומרת שאם חסר לי משהו, אז אני לא רק עסוק במה שחסר לי, אלא אני מסוגל לראות גם את מה שחסר לאחר. ובמקום הזה יש לי משאלה גדולה שנצליח לראות את החסרים, זה של זה, זו של זו. מבחינתי זה מפתח לשלום. ושם יש משהו שהוא עמוק מאוד מבחינתי. והדבר השני שחשבתי כבר ברח לי תוך כדי דיבור, אז אני צריך... ומרה חטף אותו. מרה? לא, יבוא, הוא יחזור. לא, זה... אני חייב להיות כן עם עצמי, לא להמציא סתם דבר. טוב. לפני הרבה שנים. מרה, דרך אגב, זה שם עברי, זה מלשון מרה, לא? לא, הבודה דיבר על מרה, אבל אולי זה קשור. לפני 2500 שנה, הבודה היה נודד בין כפרים, ויום אחד הוא מגיע לתת שיחה לשבט הקלמה, והשיחה הזו נרשמה, וזה מופיע בתור עד היום, קלמה סוטרה, הסיפור הזה, שהוא יושב ומדבר איתם על הסבל, על האור, על המעשים הטובים, ועל מדיטציות ועל האמת, וכולם מאוד נהנים. בסוף ההרצאה של הבודה, ניגש ראש הכפר, והוא מברך אותו ואומר לו, מאוד יפה דיברת, מרשים מאוד, שכנעת אותנו. אבל אם יותר לי לומר, כל כמה זמן מגיע לפה איזה איש רוח אחר,
הוא מדבר נורא יפה, אנחנו כפריים חקלאים, וכל אחד משכנע אותנו, וכל אחד ישמע יותר טוב מהשני. עכשיו, גם אתה שכנעת אותנו. להאמין לך? למי להאמין? ואז בא עמוד הבא מלא ככה. אל תאמינו לאף אחד, אל תיקחו את האמת מהספרים, לא מהמסורת, לא מהכתובים, לא מהפחד, לא מכלום. תמצאו משהו, תעשו אותו, אם הוא עושה לכם טוב בחיים, תשמעו עליו ותחיו לפיו. אבל אם הוא לא עושה לכם טוב, סבל, שימו אותו בצד. ובסוטרה הזו, הבודה נותן לנו את האחריות לראות מה נכון לנו בכוח המציאות, ולא מהדעת ומהפילוסופיה, או טוב או רע. תבחרו בחיים הנכונים והבריאים, תחיו חיים שאוהבים, אל תהיו בדילי, אל תהיו קורבנות של החיים, תיצרו את המציאות לעצמכם ולכל מי שאפשר לעזור, וזה מה שאנחנו כולנו עושים. אמר השחרר, אז כן, לא יש. אז הדבר השני שרציתי להגיד וברח לי זה, בעברית השפה, בשפה שלנו יש שורשים, והשורש של זמן זה הזדמנות. ואנחנו כל הזמן מתייחסים ליש לי זמן, אין לי זמן, ואפשר להחליף את זה ביש לי הזדמנות, אין לי הזדמנות. ואני מאוד אוהב את ה... לעזוב את הזמן, עזוב את הזמן, כאילו, להסתכל על ההזדמנות. איזה הזדמנות יש לי עכשיו? ואני חושב שבמקום הזה, זה המפתח העיקרי, כאילו, יש לנו הזדמנות. ואיך אנחנו מנצלים אותה? הזדמנות באיזה מובן? אתה יכול טיפה לתת על זה, כן? זה ביס? כן, אתה יודע, בעצם, מבחינתי אין כזה דבר לעשות טוב. אני חושב שאפשר להיות טוב. ולהיות טוב זה תארה פנימית, כאילו... זה להיות טהור בלב, כמו מים שקופים. וכשאתה טוב, אז אתה בעצם, כל מה שמתפשט ממך הוא טוב. אתה בכלל לא מתעסק בזה, כאילו, כי כל מה שאתה עושה הוא טוב. וזה לאו דווקא קשור לתהליך של מודעות במקום הזה. אני אומר, יש אנשים שאתה רואה שיש להם לב טוב, יש מלא אנשים שיש להם לב טוב. רציתי לשאול, אחת השאלות שכתובות לי, על בן אדם טוב שפגשתם, סיפור על כזה אחד. מלא. אחד. יש לך מישהו שפגש, שאת אומרת, וואלה, פגשתי בן אדם טוב, שהוא בגרסת ה... תראו אותו לבן זוג שלי כזה. ניצחת? לא, באמת. שמה? יש בו משהו מלא אור וטוב. כאדם. והוא עושה דברים טובים, או שהוא פשוט, כמו ששמואל הציע, הוא פשוט טוב? הוא טוב במהות שלו, במישהו, כאדם. בדרך שהוא חושב, בדרך שהוא מדבר, בדרך שהוא עוזר. שזה מה? במי שהוא. לדעתי הדרך גם שהוא עשה בינו לבין עצמו, וגם בעיניי ככה הוא הגיע לעולם. יש אנשים. שהגיעו טוב. שהגיעו עם איזושהי ראייה טובה. אז קודם כל הוא. אדם, יש לי אח שהוא ג'וקי, שהוא מאמן סוסים. והלב שלו, כמו ששמואל אמר, יש אנשים שהם פשוט... הלב שלהם גדול וטוב. אבל האנשים האלה לא צריכים לעשות טוב כדי ש... איך הטוב שלהם מתבטא? אם הם... תראה, איך זה בא החוצה הדבר? אין יחס בין פנימה? אני אגיד לך, לא, לגמרי. תראה, מכיוון שאני מלמדת את נושא ההוויה, וההוויה, אני אגיד במילה, זה איזה אדם פוטשים כאשר פוטשים אותך. כשאתה בא הביתה, איזה בן זוג או בת זוג שלך פוגשת, שהיא פוגשת את שעה, איזה שעה היא פוגשת. כשהילדים שלך פוגשים אותך, איזה אבא הם פוגשים. כשאתה מולנו עכשיו, איזה שעה אנחנו פוגשים, אוקיי? או איזה נטלי אתה פוגש. ובעיניי, להיות, חזרנו עוד פעם לטוב, להיות אדם באשר הוא, זה באמת לבחור, אפרופו מה שניסים אמר, האחריות. עצומת לב למי אני כשאני מול האחר. והרבה פעמים אני מאוד אוהבת לשאול אנשים איך הם יודעים שהם אוהבים את הילדים שלהם. איך ילד יודע שהוא אהוב? וזו שאלה שאנשים לא תמיד יודעים לענות עליה. אומרים, אני אומר לבן שלי, ואני אומרת שהדבר הראשון שילד יודע שהוא אוהב זה בדרך שפונים אליו, הפנייה. היא פנייה נעימה, מכבדת,
והדבר השני זה איזה שלט שמים עליו, ואם כשמסתכלים עליו במבט, המבט בעיניי הוא מבט של טוב. זאת אומרת, הדברים הפשוטים, היומיומיים... כן, אבל זאת פעולה, זאת עשייה. לגמרי. אוקיי. אין הוויה בלי עשייה. אז על זה שאלתי, כן. זה ביחד, זה הולך תמיד ביחד. זאת אומרת, גם עכשיו אני בהוויה מסוימת, ואני גם מדברת. אז יש את מי שמדברת, ויש את מה שמלווה את הדיבור. אז בעיניי הפעולה וההוויה תמיד הולכים ביחד, אבל להיות... כמו שנאמר בהתחלה, אני לא הייתי רוצה להתכנס לזה ברמה הפילוסופית, אלא יותר האם, שאלה שאני מציעה לכולנו לשאול את עצמנו, האם אני הלכה למעשה בחיי היומיום מממש את מה שחשוב לי ואת מי שחשוב לי להיות, לא כמו איזה רעיון טוב, אלא איפה זה בא לידי ביטוי כל רגע ורגע בחיי היומיום, ולא... good idea שאתה יודע, ודווקא ביום הזה של מעשים, עשייה בעיניי היא לא מילה גסה, שאלה מה מלווה אותה, איזו אנרגיה או איזו חשיבה או מה עומד מאחוריה. אפשר לעשות טוב ולהיות רע? כן. אפשר לעשות מעשים טובים ולהיות חרה של בן אדם? בתוך שלא בא לשמה, בא לשמה. אז יותר חשוב על לעשות או על להיות? זאת אומרת, אני יכול להיות באמת... נבל גדול ולעשות מעשים נפלאים, וזה מה שקאונטין, או שהטוהר הפנימי, ואני יכול לעשות כלום בעולם, רק פשוט להיות טוב. מה אתה חושב? אתה יודע, זה דווקא בבודיזם עונים על זה, שהרגע הכי משמעותי בחיים זה רגע המוות. ואומרים שאם אתה נבל, אז כשאתה תגיע לרגע הזה, כנראה you are not qualified enough, כאילו אתה לא מספיק מוכן אליו. ולכן יכול להיות שאם אתה נבל ואתה עושה מעשים טובים, אז כנראה שאתה לא כל כך נבל, כי אחרת לא היית עושה מעשים טובים. אבל לא חסר דוגמאות, או שהמאמץ עצמו כבר... לא, אתה יודע, זה עניין, כאילו בסופו של דבר, הרוח בעומק שלה פועלת על פי כוונה. לפעמים אתה עושה מעשה טוב למישהו אחר בשביל שאתה מרגיש עם זה טוב. כן. אתה נותן מתנה למישהו ואתה מרגיש... ממש טוב. עשיתי משהו טוב היום. לא נחשב? בטח שנחשב, בטח שנחשב. אבל אם אתה באמת עושה כוונה למען הטוב של הזולת, ואתה לא מצפה לשם לאיזה אקו, כאילו, אז אתה גם חופשי בטוב הזה. כי אתה לא מצפה ל... כן, כאילו, אתה מכיר את המזל? לפחות תגיד תודה. לפחות תגיד תודה, נו. כאילו, עמלנו, טרחנו, לפחות תגיד תודה. כן. אז לא, עזב, כאילו, עזוב. ניסים, אתה פגשת בן אדם שאתה יכול להגיד עליו, וואלה, פגשתי בן אדם טוב, או בגרסת... כששאלת, נזכרתי. כן, אשתך. לא, גם. רגע, לפני זה, אחד האנשים הכי טובים שפגשתי בחיי, באמונה מלאה, קוראים לו שי אביבי. לא, בבא. לגמרי. תאמין לי, אתה טועה. יעיד הקהל פה. אתה טועה. יעיד הקהל פה. לא טועה, אבל... לא טועה לגמרי. אבל גם, טוב, אבל זה לא הדיון. לפני זה, כשדיברתם, נזכרתי במריומה, עברה אונס בגיל צעיר. ההוא שאנס אותה. עוד פעם, לא הבנתי. מריומה בית השנטי, עברה אונס, ובזכותו, היא פתחה את בית השנטי, ואיזה 30,000 ילדים עברו וקיבלו בית חם, ולפעמים... הרע. אנחנו לא יודעים, זה גדול מאיתנו, בגלל זה טוב ורע מי ישורנו. אבל להיות טוב, שמואל צודק, ונזכרתי, ואני מתרגש, הייתי ביפן ועמדתי במקום הלא נכון בטרמפים. עכשיו אני עם בגדים של נזיר, ועומד והמון זמן ואף אחד לא עוצר לי. ואז עוצרת כזאת סוברו, קטנה מסעית מיני סוברו, והוא אומר לי, אתה עומד במקום הלא נכון. לאיפה אתה רוצה להגיע? אני אומר לו לצ'יבה. והוא אומר לי, בוא, אני אקר אותך למקום הנכון. והוא עשה סיבוב במיוחד, נסענו, ואנחנו מדברים, והוא אומר לי, הוא בונה חלילים מעץ, שקואצ'י. וכשעצרנו, הוא אומר לי, לנגן לך? אני אומר לו, בטח. והוא קיבל את המנוע, והוא מוציא את החליל עץ, והוא ניגן. ובכיתי דמעות. בחיים לא התרגשתי ככה. מחליל. ונתתי לו מתנה, היה לי קצת שורש ג'ינסנג, נתתי לו, והמעשה הטוב שהוא עשה לי, הוא לקח אותי טרמפ,
והוא ניגן לי בחליל. ואני עד היום זוכר את זה, ואני מתרגש מזה. זה דוגמה. אז כן, נראה שזה מקום מושלם לשמוע אותך קורין בעוד שיר. זה סיפור על מעשה טוב של בן אדם שרצה לעשות טוב ובסוף הוא קיבל הזמנה לבנות ספינה שתפליג ממקום למקום עם 30 תותחים ומאה מלאכים ותבליט של אריה בחרטום. זה פרויקט אמיתי לנשק מלכותי, הוא מכיר את זה לא מהיום. הוא שכלל כידונים, תותחים מגינים, בספינה זה נשמע כמו חלום. ובתוך סדנאות המתכת הוא מכיר כל פריט ופריט, גאוות יחידה היא הלחם של התעשייה הבירית. יועץ החצר בשפחו כבר דיבר ואישר את פרטי התוכנית, וגם בנו בכורו של המלך עצמו די תמך בספינה צלבנית. הוא עבד ברצינות, זאת חצי אומנות וחצי עבודת נמלים. הוא נתן את כולו, גם הצוות שלו לא נתן מנוחה לכלים. ובתוך סדנאות המתכת הוא מכיר כל פריט ופריט, גאוות יחידה היא הלחם של התעשייה הבירית. עברו 10 שנים, נשארו תיקונים וברגים אחרונים לחזק, אבל אז התגלתה מחלה בחיטה, היועץ כבר החל לפקפק. הוא עבד כל שעה, לא הביט בשקיעה שנפלה כמו שק על גבו. הם נתנו לו תמיכה בארמון המלוכה, אבל הם גם ייקחו את ליבו. אז הייתה שיבה ממושכת, הם בדקו כל פריט ופריט, והחליטו יותר חשוב לכם מהתעשייה הבירית. הוא שוטט מתוסכל ברצפי הנמל ואחר כך עלה לסיפון, שחרר חבלים עוגנים בתולים והפליג בלי שנאה או כיוון, בלי לחשוב מה יהיה את חרטום האריה. הוא ניווט אל מיצר הצלעים כמו אנדרטה מעץ, חלומו התנפץ וטבע בגלים הקיים. ובתוך סדנאות המתכת הוא הפך למין דמות ציורית, כבר מאז אגדות אין הלחם של התעשייה הבירית.
אבירי תודה רבה. תודה. כל אחד מכם בחר בדרך רוחנית בזמן, נכון? המסע התחיל, של כל אחד מכם התחיל. הוא נעשה, אולי תספרו לנו, אולי הוא נעשה כדי לשפר את עצמכם או כדי להגדיל דרככם את האור העולמי הכללי? אם אתם זוכרים את הנקודה הזאת של הבחירה, של ההתחלה. אמא שלי אומרת שהתחלתי בגיל 5. כשהייתי... אני נולדתי במרוקו, בקזבלנקה. עליתי בגיל 10 חודשים עם אמי, אחי ואחותי. ועל הרציף, ההורים שלי קיבלו החלטה מכוננת עבורי, יותר נכון דודתי, הייתה אז עובדת סוציאלית, ואמרה להוריי שהם לא יוכלו לגדל אותי וגם לעבוד. ושהם ייקחו את רותי ואת מואז, ואת נטלי לא. ואני בגיל 10 חודשים הופרדתי מהם, ככה ב-14 באוגוסט 1967, על הרציף בחיפה. אני עברתי לפרדס חנה, הם נסעו לנתניה, וביום אחד התחלף עולמי מ... לא יודעת, מהצבע אור, אור היום, הריחות, הקולות. מי שיש לו ילד בן 2 מבין שזה אסון מאוד גדול לאותו ילד. אז אני אומרת שהמסע שלי התחיל שם. פעם אמר לי איזשהו מורה רוחני שכדי להיות מורה חשוב ש... זאת אמירה שהסתדרה לי, כדי להיות מורה באיזשהו מקום אתה צריך לעזוב את הוריך בגיל מאוד מאוד צעיר. אז הרע... הפך לטוב בהקשר, שקרה, כן. בהקשר הכללי. כן, אבל, אבל עדיין היה המון חוסר אונים וכאב. רצית לשאול משהו. כן, ואת חושבת שהמסע שלך היה מסע לתיקון פנימי, או וגם, או וגם כדי להגדיל את האור הכללי בעולם? מבחינתך, מה את חושבת? אני חושבת שזה גם וגם, שזה הולך ביחד. זאת אומרת, אני תלמידה, אני תלמידה, ואני תמיד אהיה תלמידה. ואני תלמידה מספר אחד של מה שאני מלמדת. אני לא חושבת שהמסע אי פעם נגמר, בטח אם אתה מורה אז אתה גם תלמיד. ומכיוון שאני מאוד מאוד אוהבת את משנתו של ג'ידו קרישנמורטי, אז על אחת כמה וכמה אומר שאין גורו ואין מורה ואין מאסטר ואין מנעיד. אנחנו המורה, אנחנו המאסטר, אנחנו הגורו, ואנחנו המנעיד של חיינו. אז מה ש... לימים... יש לי סיפור חיים מאוד מאוד מורכב. כן, אני לא רוצה להיכנס לכל הסיפור. אבל רק... לא, לא, אני יודעת, גם אין לנו זמן. כן. אבל חשוב לי להגיד ש... שהמסע הוא, הוא תמיד מקביל. בעיניי זה שני שבילים מקבילים שאתה נוסע בהם. יש את השביל של ההתפתחות האישית שלך כאדם וכמורה, ויש את השביל של ההתפתחות שלך כמורה שמלמד. עכשיו... אם אנחנו מסתכלים על מאסטר, ההגדרה למאסטר, אז ההגדרה למאסטר היא שהוא פועל בשלושה רבדים. הוא גם תלמיד, הוא גם מתרגל, והוא גם מורה, והוא גם לעולם לא יגיד שהוא מאסטר. אז אתה יודע, אז בעיניי, אני לא מדברת על מישהו שהוא זן מאסטר. לא, לא, לא. רציתי שאלה מתקילה. זה טייטל, אני מדברת על מאסטר בכלל. ניסים הרוויח... לא, לא. את התואר שלו בעבודה. אז אני אומרת שזה גם וגם, וזה תמיד הולך בשני שבילים מקבילים, ואני אגיד לך יותר מזה, יש לי תיאוריה בעניין, שכל המורים הרוחניים וכל מי שעוסק בטיפול או באימון או בלעזור לאחרים, עושה את זה על בסיס יומיומי אחד, כי הוא מכור לזה, זה סוג של חיידק, והדבר השני, הוא בעצמו דורש את זה לעצמו. זאת אומרת, אני חושבת ש... אני תמיד אומרת שאני התלמידה מספר אחד, זה צורך מאוד בסיסי של התפתחות, וזה בכלל... זאת אומרת, אני יכולה לעשות בטרנספורמציה 24/7,
אם לא היה שום דבר אחר, אבל יש לי עוד דברים בחיים. לכן בעיניי זה גם תשוקה, זה גם צורך, ואיך אמר ז'אן, איך אמר סרטר, הוא אמר, אין לו ברירה לאדם, אלא להיות חופשי. זאת אומרת, אין לך ברירה. זאת אומרת שכל אחד מאיתנו, ברגע שיפנה לתקן משהו בעצמו, גם יגדיל את האור הכללי, בבא? איך זה היה עליך? איך זה היה עליי? אתה חשבת על העולם כשאתה יצאת למסע שלך? אני אסתכל על הדבר בשאלה, שלדעתי אפשר לעשות מלא טוב בעולם הזה, מבלי להיות בן אדם שהולך דרך הרוח. יכול להיות בן אדם פשוט בחיי היום-יום ולעשות מלא דברים טובים, כמו הנהג הזה שלקח אותו טרם, לאו דווקא עשה אולי מדיטציה. אז זאת אומרת, כאילו, זה קצת שאלות נפרדות. כן, אפשר לעשות טוב בכל רובד שהוא, לא חייבים לעשות בשביל זה מדיטציה, פשוט צריך... לא מדיטציה, אבל על תיקון פנימי, מסע פנימה. אתה יודע, הדרך שלי, פעם תהיתי מתי התחילה, אז אני יכול להגיד מתי התחילה באופן מודע, אבל לפני זה הייתי הולך ימים בטבע לבד, לא קראתי לזה ריטריט, לא קראתי לזה ויז'ן קווסט, לא קראתי לזה שמות, פשוט עשיתי את זה. אבל דווקא הסיפור שהתחלתי הוא סיפור שאני אוהב אותו, כי הייתי אז צפר, והייתי בהימאליה, והייתי קם מוקדם בבוקר לראות ציפורים. ויום אחד הייתי באנפורנה, עשיתי סיבוב ככה מסביב לרכס, 5,000 מטר, דאולה גירי, אנפורנה, הערים הכי יפים בעולם. ומעבר לציפורים שראיתי, ראיתי עוד איזה ציפור מוזרה. בן אדם ששם שני מקלות, והולך בין מקל אחד למקל שני, כאילו, מקל אחד הולך, הלוך חזור, כאילו, אז עזבתי את הצפרות באותו הבוקר, ורק הסתכלתי עליו, עניין אותי מתי הוא יפסיק ללכת בין שני המקלות האלה. וגם תהיתי למה הוא בכלל הולך בין שני המקלות שיש כזה נוף יפה ויש כל כך הרבה ציפורים שאפשר להסתכל עליהם ברגע הזה. ואז שהוא סיים פניתי אליו באנגלית, מסתבר שהוא דיבר עברית, הוא היה ישראלי, קראו לו נועם. וזה העונש שהוא קיבל מהסמל מחלקה שלו. הקיף את האנפורנה ונתן. שאלתי אותו, תגיד, על מה אתה מעביר את הבוקר שלך? אז הוא אומר, אני עושה walking meditation. עכשיו... אתה צריך להבין שאז זה היה לפני 30 שנה, בשבילי walking meditation זה היה מושג שאני לא מכיר. ואז אמרתי לו, תסביר. ואז הוא אומר, אני הולך בין מקל למקל, מתרכז בנשימה, בצעדים, באחד... אני אומר לו, תשמע, בוא איתי מחר לססן צפרות בבוקר, אני אראה לך דברים יותר מעניינים בין ביער. אז לקחתי אותו למחרת, ראינו מלא ציפורים יפות, הוא בכלל לא התחבר לזה. זה לא עשה לו שום דבר, הוא אמר לי, בסוף הסשן צפרות, הוא אמר לי, מחר אני אמשיך ללכת בין המקלות שלי, ואתה תמשיך ללכת להסתכל על ציפורים, וזהו. זהו, וככה פגשתי אותו, והוא באמת, לא נפגשנו מאז, לא ראיתי אותו יותר בחיי אף פעם, אבל את הזרע הוא התמין בתוכי. שמה, שיום אחד הייתי באיזה פארק אחר, שבוע, שבועיים אחרי זה ישבתי על עץ, אני זוכר את הרגע, אז ישבתי על עץ בגובה 4-5 מטר, כי אז כל ציפורי השיר עפות מסביבך, אתה לא צריך לחפש אותם. ופתאום אמרתי, אני חייב להבין על מה הוא דיבר. אני חייב לנסות את זה. ואם אתה שואל אותי על הצעד הראשון, אז הצעד הראשון היה בוודאי רצון לחוות דברים אחרים ומצויות אחרות. אבל באמונה שלי, ככל שאתה הולך בדרך, ואם אתה משתדל לעשות דרך נכונה, אז אתה מבין שאתה לא העניין. אתה משפיע הלאה. שהעניין הוא הכל הכולל, ואני גרגר בתוך זה, ובמקום הזה אני לגמרי מסכים עם האמירה העברית, להיות אור. או אני הולך על זה דווקא באנגלית, to be light. כי to be light זה להיות אור, אבל גם להיות קליל. כן. להיות קליל, לייט, שאין מסה יותר. אין מסה של הגוף, אין מסה של האגו. פה הם ניצחו אותנו רביטציה. קצת, אה? מה זה? פה הם ניצחו אותנו קצת באנגלית, עם הלייט והלייט שלהם. בהרבה מקומות הם ניצחו אותנו. לא, יש משהו מאוד רך בשפה האנגלית שבשפה העברית שהיא כזה... כי אחת השאלות שיש לי, אני מחכה להזדמנות, אולי זאת ההזדמנות לשאול אותך על הגימטריה של טוב. כן, אני יכול להגיד כמה דברים, אבל זה דין, בתנאי שהקהל לא ייכנס לבלוקים מזה, כי אנשים שומעים גימטריה, זה נחסם להם משהו בראש. בבא, מה זה בבא בובה? הם מקבלים הכל בשמחה. אז אני אגיד כמה אנקדוטות טובות, כאילו. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, זה ראשי תיבות א', א', ו', א', שזה גימטריה טוב, זה 17. אז המקובלים אומרים, בראשית ברא אלוהים טוב. זה מה שהוא ברא, הוא ברא טוב. ואחרי זה כשאתה לוקח את המילה טוב ואומר אותה צפון, דרום, מזרח, מערב,
למעלה, למטה, אתה מקבל אמונה. מה זאת אומרת? גימטרה אמונה, 102, זה 6 פעמים טוב. אוקיי, וואלה. וכשאתה עושה את זה גם בעולם הגשמי וגם בעולם הרוחני... הם אוהבים את זה בבא. וכשאתה עושה את זה גם בעולם הגשמי וגם בעולם הרוחני, אז אתה מקבל צדיק. גימטרה של צדיק. 204. וואלה. והשם שלנו זה 20 פעם טוב. שם. זה גימטרה של 20 פעם טוב. כל 10 הספירות בעולם העליון ו10 הספירות בעולם התחתון, הכל טוב. זה השם שלנו. והדבר שאני הכי אוהב אותו, זה בעל שם טוב. בעל שם, זה המונח העברי לשמן, בעל שם. שזה 26 פעמים טוב. זאת אומרת, שם השם כפול טוב. זה כאילו... גימטריה קטנה של טוב, שיש בה המון טוב. נהיה לי ממש טוב. אז זה משחק. תודה. ידעתי, ידעתי, אתה מבין? ששווה לי, שווה לנו. ניסים, אתה את העבודה הרוחנית שלך התחלת לעצמך, או שידעת שזה אתה רוצה כבר? תראה איזה טובים אנחנו. לפני 30 שנה הצטרפתי למנזר. לא חשבתי שאני אעבוד בזה. אנשים לא עבדו בזה אז. ולא הייתה לי מטרה להפיץ טוב לעולם. ואהבתי את הלימודים, אבל גיליתי עם השנים שאנשים שפונים לחיפוש ומסעות רוחניים זה אנשים עם כאב. כאב רגשי בלב עמוק, משהו קרה, ועד היום מגלים את זה באנשים שבאים אלינו, שמשהו עצוב קרה להם, וסלע התיישב על מעיין האהבה, והכמיהה שלנו היא להסיר את הסלע הזה, ולהחזיר את המעיין האהבה, לאהוב את העולם, לאהוב את החיים, לאהוב את עצמנו. לא כל הדרכים הרוחניות באמת עושות את זה. הרבה אנשים לוקחים את האנשים עם הצורך באהבה, ודווקא סוגרים אותם בחוקים. אבל רוחניות שהיא פותחת, של חופש ושל אהבה, המסע הזה מביא אור גדול. ולכן, לפעמים אם הכל היה יותר מדי טוב, אנשים לא מגיעים לרוחניות. אז זה הדברים המופלאים שגדולים מאיתנו. אבל איזה כיף שיש את זה. ואיזה כיף להיות טוב, ועדיף להיות תמים וליפול ולהתאכזב, מאשר להיות חשדן וחששן. אני מעדיף לסמוך על אנשים ואחר כך לטעות, ולסלוח, והכל שטויות, והחיים עוברים מהר, ואסור לסבול, ומותר ליהנות, ולהזכיר לעצמו שהכל בסדר, והמחקר הזה של... איזה כן עכשיו הייתי טוב או לא הייתי טוב, הייתי בסדר, לא הייתי בסדר. החיתות העצמי הזה גם לא צריך להניח ופשוט לעשות את מה שמרגיש נכון, כי יש לנו מצפן פנימי שמראה לנו את הדרך, וצריך רק למצוא אותו ולכל אחד יש אותו. וכן, טבע האדם, לכל אחד יש את המצפן הזה, אם לא יקלקלו אותו. אתם טובים? אתם טובים, אין פה שאלה. מה? אני רוצה, לפני שנשמע עוד שיר של קורין, אתה ענית על זה בגימטריה, אבל האם אתם חושבים שהזוג שיושב שם למעלה, גבני מעודכן, הוא באמת, כמו שאומרים בקבלה, הדבר הראשון שלו, שבגללו כל הדבר הזה הרה והתנפץ ויצא לדרך, הוא כדי להשפיע טוב, או שהזוג הזה יצר את החוקים, סידר את המשחק, ארגן את המגרש והתחפף, והוא אדיש, והוא אדיש... אני באמת שואל, והוא אדיש... מיואש אולי? לא, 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 לא מיואש. מיואש זה מי שמעורב, אבל אומר, בוא נה, אלה חרות, לא יעזור להם כלום. אבל אם הוא הזוג, זה ככה, אם הזוג אפשר להגיד, אפשר להמשיך להגיד הוא, אבל זה הזוג. האם הוא
מעורב רגשית בגורלנו ובמעשינו, או שהוא רק סידר את הסט ואמר יאללה בואו נראה אותם. מה אתם חושבים על ה... בשביל לענות על השאלה אני צריך להסכים עם העקרונות של השאלה. אתה יכול גם להתנגד להם, אבא. הכל... לא, כאילו... הכל טוב. לא, לא הייתי עונה על זה בכלל, כאילו. למה? כי אין זוג שם וזוג פה, כאילו זה... לא זוג, האם הבריאה רוצה להשפיע טוב? אנחנו הבריאה. אבל אם... אנחנו הבריאה. אבל זה שאתה זה הזוג, אתה ומיכל זה זוג. סבבה, זה שהתחיל אותנו. אנחנו לא התחלנו אותנו. המבוע. הוא שוחר טובתנו. אני אגיד לך משהו, וזו חוויה אמיתית שבאמת חוויתי במרתון אתונה. חלק גדול מהחוויות הרוחניות שלי הם במרתונים. ופשוט הייתה החוויה הזו שאנחנו קודם כל אחד. אנחנו קודם כל ביחד, אנחנו רק שכחנו את זה. אבל נקודת הפתיחה היא שאנחנו ביחד, לכן אין איזה זוג שהוא נפרד ממני וממך ומהקהל פה. ואני ממש לקחתי את זה לגוף, כאילו, זה רפואה מבחינתי, כאילו, הגוף שלי הוא, כל האיברים הם קודם כל ביחד. ואם איזה איבר עכשיו עושה דרמה וכואב לו והוא סובל, אז לרגע הוא שם את עצמו ב... בקדימות, כאילו. אני יותר חשוב עכשיו מאחרים, אני כואב עכשיו וכולם התרכזו בי. ואם אתה הולך לאיבר הזה ואתה מזכיר לו שקודם כל כולנו ביחד, ואתה רק מנסה להקשיב מה הוא צריך באותו רגע, ואני מדבר מניסיון, ממש, אז הוא נרגע. מהר מאוד הוא נרגע. ואני חושב שלעורר, כאילו, בודה, הוא מדבר הרבה על המושג בודה, וכולנו חושבים שבודה מתרגמים את זה להערה. אבל באמת זה תרגום מפאלי, זה התעוררות. אז אם אנחנו מתעוררים, אנחנו מתעוררים לזה. ואנחנו קודם כל ביחד, לכן אין איזה רעיון שהוא שם ורעיון שהוא פה. אבל מישהו התחיל את זה, זה לא אני ולא אתה, עם כל הכבוד לנו, ואני, יש לנו כבוד. זה לא אני ולא אתה בגוף הזה ובתודעה הזאת, אבל אנחנו גם שייכים להתחלה, אנחנו לא נפרדים ממנה, לפחות לדעתי. אוקיי. ולכן לא הייתי הולך לכיוון הזה, כאילו, הייתי חוזר לשאול את עצמי אם אני אדיש, אם אני אדיש, עוד לא. כן, כאילו. התשובה שלך היא לא, כי... היא אמרה פה משהו שאני לא חווה אותו עד הסוף. שמה? שהיא 24/7, כאילו... תלמידה? לא, תלמידה. גם... הייתי מוכנה. מוכנה להיות מורה וכו' וכו'. לא, אני אמרתי, מוכנה לעשות בטרנספורמציה. כן. כן. נכון. באופן אותנטי לגמרי. 24/7. אני בא מהנזירות בגלגולים קודמים. לי זה לא כל כך טריוויאלי, ה-24/7 הזה. למה? בגלגולים הקודמים לא נתת 24/7? לא, מה זאת אומרת? לא טריוויאלי. 24/7 לבד, באיזה אר, אשרם, מנזר. ולמה אתה התכוונת? רגע, ואז שאתה יוצא לקהל הרחב, זה לא תמיד קל. במיוחד שאתה, אתה יודע, מדברים פה על doing good, וחזרת לשאלת הפתיחה, כאילו, בוא נהיה פרקטים, ברובד הכי ארצי יש, כאילו, אם אתה נותן הללויה, ואם אתה פוגע, לא כל כך הללויה, כאילו, בלי פילוסופיה עכשיו. וכשאתה מעודן ויש לך רובדים עדינים, אז גם לא תמיד קל להסתדר פה ברובד הפיזי הזה, שיש בו גם אלימות וכעס אלימות, ויש הרבה דברים כאלה. אז לפעמים זה לנשום עמוק ולהישאר יציב ולהיות נוכח. זה לא, לי זה לא תמיד קל. אני רוצה להתייחס לזה. אבל בקצרה, כי גם... אתה שם לב שאתה מקצר אותי? רק אותך. אני מבקשת לא לקצר אותי. אני אשתדל, אני לא מבטיח. אני משתדל. אוקיי, אז לא לקצר אותי. אני רוצה להתייחס לעניין הטרנספורמטיבי. אני מסכימה עם שמואל, ואמרתי את זה קודם, אפרופו אחד, אנחנו כולנו אחד. אתה יודע, לא מזמן, לא יודעת, לפני כמה שנים, היה אונס בליידי דייוויס, או אלימות בכל מקום אחר. בעיניי, כל מה שקורה, זה חלק מאיתנו. זאת אומרת, אם במקום מסוים בתל אביב יש אלימות באיזשהו בית ספר, יש אותה בתוכנו.
זאת אומרת, אני לא מסתובבת עד כדי כך נאיבית, אבל אני יודעת שאם יש אלימות בבית ספר מסוים, או אם יש אלימות בבית מסוים, זה קולקטיבי. אחד הדברים שאני מכוונת אליו זה אחריות חברתית. זאת אומרת, במקומות שיש אלימות ואתה עוסק בטרנספורמציה וברוחניות, יש בך את האלימות הזאת. העבודה לא הסתיימה. זה לא איזה מקום אוטופי. לא, להפך, בגלל זה נדרשת עבודה 24/7. ומכיוון שאני גם אימא ואני גם בת זוג ואני גם אחות ואני גם בת ואני גם נהנית בחיים שלי, אני לא מספרת לעצמי סיפורים, הלוואי והייתי יכולה לעשות את זה 24/7, אבל כנראה שאני לא עושה את זה כי אני גם לא רוצה, כי לא יכולה, אני לא אומרת. אבל אחד הדברים שאנחנו צריכים לדעת, שאנחנו בלתי נפרדים מהאלימות, מהרצח, מהאונס, מהכעס, מהדרך שבה דברים קורים במרחב שלנו, ובין אם זה קורה פה... תרשי לי להקשות. אוקיי, בין אם זה קורה פה, כבר אני אתן לך להקשות, ובין אם זה קורה קילומטרים מאיתנו, זה חלק מאיתנו. כרעיון אני מבין את זה, אבל אם לא אני... לא כרעיון, כעבודה יומיומית. אבל גם. אם אני בסדר, ומישהו אחר אנס, או רצח, שישב הוא פה בצוהר. אתה רוצה שאני אענה על זה, כן? באמת? כן. תראה, אני באמת גם מאמינה גדולה בקרמה, ואני חושבת שאם בסביבה שלנו מישהו אנס, זה אומר משהו גם עלינו. ולכן זה גם השתקפות של מי שאנחנו. אם יש בסביבה שלנו אנשים עניים או הומלסים, זה חלק מאיתנו. ולכן אני זאת תפיסת העולם שלי, ולכן אני עוסקת גם הרבה באחריות חברתית. זאת אומרת, לעסוק ברוחניות וללמד אנשים זה בסדר, וזה דבר נורא נורא חשוב. ומה שאני לקחתי על עצמי ללמד אנשים, לשאול את עצמם שאלות. כי כשאתה בהישרדות וקשה לך, ואתה נמצא במצב של חוסר אמונה או איזושהי מצוקה, שאלות חשוב, ואתה לא פנוי לשאול שאלות. ובעיניי במקום שנשאלות שאלות, לא, אני לא מהמורות שנותנות תשובות. התלמידים שלי, מי שבא אליי, בא בגלל השאלות שאני שואלת. ואני שואלת שאלות נוקבות וקשות עם הרבה חמלה ואהבה, ושם הבן אדם יכול להתחיל דרך, שאלות פותחות דלת. אז אדם צריך לשאול את עצמו, אם יש אנסים בסביבה שלי, איך זה יכול להיות? למה? איך זה קשור אליו? איך זה קשור אליי? טוב, ניסים. אתה חושב שיש שם איזה... כי הם לא ענו על זה. נכון, ורציתי להתייחס לזה. יאללה. בטח שכן. בטח שכן, מה? שיש במדיטציה מתחברים לתדר מאוד טוב שאוהב אותנו ואוהב את החיים. יש לזה הרבה שמות. השכינה, ההשגחה, הרוח הגדולה, the great spirit. והסיפור אומר של הבודיזם הקלאסי, כסיפור, שוב, סיפור פסיכולוגי, באנו כולנו לעולם הזה לעשות פה עבודה ותיקון. באנו לתקופת מאסר שהיא נגיד 1,000 שנה, 2,000 שנה. יש נקודת כניסה ויש נקודת יציאה, ובדרך יש תקופות מאסר מצטברות, 30 שנה עבוד, 80 שנה עבוד, 100 שנה, וזה נקרא סמסרה. מסיימים אותו נרוונה. ובתקופה הזו יש לנו המון סבל לעבור. כל פעם, כל ביקור כזה, לידה, זקנה, מוות, מחלות, קושי, גוף של שימפנזה, מתחתנים, כל פעם. איזה חתיכים יושבים בו, מה אתה מדבר? לא, חבילת שימפנזה, אוכל, מיניות, זה כאילו הפיזיולוגיה שלנו. ואז הבודה אומר, אני סיימתי ואני יוצא החוצה, שלום ולא להתראות. שאלו אותו, אז מה יש בחוץ? הוא אמר, אני כמו יער, אני אתן לכם חופן של עלים, עם זה תוכלו למצוא את דרככם החוצה, כי קשה להסביר מה יש בחוץ. אבל פה יש המון סבל, אנחנו לא לבד. גם הסבל גר פה ומרה וכל זה, אבל גם יש כאן אקזיסטנס מופלא, שבמדיטציה לנוח תחת כנפי השכינה. הכי כיף. ולהתמלא. והיא לטובתנו. ומאוד לטובתנו. מבריא, מבריא מחלות, מחזק, מאיר, נוטע אופטימיות ואהבה.
בגלל זה עושים מדיטציה, להתחבר לתדר הזה, כי בלי זה, זה אנחנו נגד העולם לבד, ונורא קשה להיות לבד. עם החיבור הזה, עם היסטורין, שאני גם לא רב הנסתר על הגלוי, אבל יש, וגם בספר אתה הוא כותב על זה, זה כמו האימא הגדולה, ולהיות תינוק, ולסרב להיגמל מלינוק. תודה. קורין, את הלחנת ככה, אני לא ידעתי קודם, אבל הלחנת את כל ספר קהלת, מההתחלה עד הסוף. כן. שזה ארוך או... זה 12 פרקים. וואו. וזה חלק מפרויקט, ספרי עליו קצת. זה משהו מאוד, זה שלמה המלך כתב, כשהוא היה מבוגר. ו... יש כמה דברים שאני רוצה לספר לכם בעניין של הטוב וזה איזה... אבל על קהלת כזה... על קהלת. כן. למה? ביקשו? אה, טוב. אבל לא, את יכולה להמיר את זה. אני ממירה את זה. בקיצור, אני התאהבתי במה ש... שלמה המלך כתב, ומאז שעשיתי את הפרויקט אני נורא השתניתי. כאילו, מה שאתם מדברים על הרוחניות וזה, אני מחוברת לרוחניות כמובן, וידעתי על בודה יותר לפני שידעתי על אלוהים, אבל כשהכרתי את קהלת, הבנתי עוד יותר על בני האדם, כי הוא מדבר בעצם על בני האדם, שלמה המלך, כי הוא כל החיים עזר לאנשים, שפט אנשים, היה מאוד מחובר לאנשים, ובסוף דרכו, בישועה מבוגר, הוא כתב את מה שהוא כתב, והוא נותן עצות לחיים, כמו למשל, הוא אומר, כשמגיע ערב, אל תזלזל, שהאדם לא יזלזל בדעת שלו בערב, כי הוא אומר אני עייף. אל תזלזל בערב, כי הערב, המחשבה שתעלה לך בערב, יכולה לשנות לך את כל הבקרים אחר כך. וזה משהו שאני נורא לקחתי לחיים, שמאוד עזר לי, וכי נורא בקלות, שאתה עייף, אתה מבטל, אומר, אני סתם חשבתי ו... והוא פשוט מדבר על זה בצורה מאוד ברורה. אז זה גם, זה ספר של עצות? כן. טובות? זה מבחינתי זה כמו עשרת הדיברות, אבל יותר מפותח. זה רק על בני אדם, זה התנהגויות. זה התנהגויות של בני אדם לפני 2500 שנה, פה בארץ. וכשאתה קורא את קהלת, כשאני קראתי את קהלת, אני הרגשתי שאני קוראת את הדיפולט של הבני האדם. אבל את הדיפולט, כאילו, גם הרע וגם הטוב. ממש את כל הקשת. וכשקראתי את זה, פתאום התחלתי לראות את האנשים שעשו לי רע. כי פתאום ראיתי אותם דרך הדיפולט שקודם כל לא יכולתי לראות, כי הם היו בני אדם. אבל כשקילפתי מהם את הבני אדם ורק הדיפולט שלהם, הרע הספציפיים שהם עשו לי, אני רואה אותו, אז הבן אדם נכנס לתוך הדיפולט ויכולתי לזהות אותם, ומאז אני הרבה הרבה אנשים שיניתי גישה. טוב, תשאירי לנו. מקהלת? כן. בטח. אני אעשה לכם שלושה קטעים, את ההתחלה, את האמצע ואת הסוף. שיהיה לנו ככה הרגשה של מה זה הדבר הזה. דברי קהלת בן דוד מלך בירושלים. אבל אבלים, אמר קהלת, אבל אבלים, הכל אבל. מה יתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש? מה יתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש? דור הולך ודור בא והארץ לעולם עומדת.
וזרח השמש ובא השמש ואל מקומו שואף זורח הוא שם הולך אל דרום וסובב אל צפון סובב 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 הרוח ועל סביבותם שב הרוח כל הנחלים הולכים אל הים והים איננו מלא אל מקום שהנחלים הולכים שם הם שווים ללכת כל הדברים יגעים לא יוכל איש לדבר לא תסבע עין לראות ולא תמלא אוזן משמוע מה שהיה הוא שיהיה ומה שנעשה הוא שיעשה ואין כל חדש תחת השמש טובים השניים מן האחד אשר יש להם שכר טוב בעמלם כי אם יפול הוא האחד יקים את חברו ואילו האחד שיפול ואין שני להקימו גם אם ישכבו שניים וחם להם ולאחד איך יחם, ואם יתקפו האחד, השניים יעמדו נגדו. טובים השניים מן האחד, אשר יש להם שכר טוב בעמלם. כי אם יפול הוא האחד יקים את חברו ואילו האחד שיפול ואין שני להקימו גם אם ישכבו שניים וחם להם ולאחד איך יחם ואם יתקפו האחד השניים יעמדו נגדו והחוט המשולש לו במהרה לא ינתק והחוט המשולש לו במהרה לא ינתק והחוט המשולש לו במהרה לא ינתק סוף דבר הכל את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור כי זה כל האדם כי את כל מעשה האלוהים יביא במשפט על כל נעלם אם טוב ואם רע סוף דבר הכל נשמע את האלוהים ירע ו דברי קהלת בן דוד מלך בירושלים יופי, את עכשיו עובדת על אלבום חדש, נכון? כן כן, רוצה להגיד עליו את משפטון? אני לא האמנתי שאחרי קהלת אני אצליח לעשות שירים אבל באמת התאספו לי שירים, כי 9 שנים לא הוצאתי את האלבום רגיל. ועברו 9 שנים, כמו 9 חודשים, ונולד אלבום חדש, שהחלטתי להסיע אותו במסע, קודם כל קוראים לו כאחד האדם, ו...
והוא תכף נולד, הוא נולד כבר. הוא ממש, אנחנו... הוא בתעלה? הוא בתעלת הניקוז. הוא ממש יוצא תכף. מאוד מרגש. אז שיהיה לך ולנו בהצלחה איתו, כי את נערצת. תודה רבה. אני רוצה שנקנח ברשותכם, אתם התחלתם לדבר על זה, על העניין הזה של כולנו אחד. האם חוויתם את זה? לא כי כרעיון גם אני יודע את זה אפילו. האם חוויתם את זה אי פעם? את התחושה שכולנו, אתה חווית את זה במרתון, אמרת. אתה יודע, אני במקום הזה רוצה להיות צנוע. חוויתי חוויה, אני יודע, יכול להיות, אתה דימני אומר שיכול להיות שהמקום שאני הגעתי אליו, כולם שם כל החיים. זה בסופו של דבר, החוויה שלי היא סובייקטיבית לגבי העולם הפנימי שלי. אבל אני רוצה כן להגיע לחוויה שם, שכשחוויתי שאנחנו קודם כל אחד, ואם בתוך המרקם הזה חלק אחד פוגע בחלק אחר, אז אנחנו חולים במחלה אוטואימונית. כי הלכתי לרוץ את מרתון אתונה ושאלתי אותי, אוקיי, הוא רץ בשביל להודיע שניצחו. בשביל מה אני רץ? כאילו, מה אני רוצה להגיד? ואז חשבתי במהלך הריצה, כאילו, מה אני רוצה להגיד? כאילו, ואז כאילו נפל הדבר הזה, שמה שרציתי להגיד לתושבי אתונה זה שאנחנו חולים במחלה אוטואימונית ואנחנו צריכים להבריא. אני חושב, אתה יודע, זה ממש כאילו, כשאתה מרגיש שכולנו אחד, אתה לא יכול לפגוע במישהו אחר. וכשאנחנו פוגעים במישהו אחר, זה רק כי הלב נסגר שם לפני זה, והוא לא רואה באותו רגע. אז המשאלה שלי זה שנבריא. ושנבחר באהבה ונאהב ונעשה טוב. ואני חושב שבשביל זה אנחנו גם פה היום. אמן. אמן. נטלי. וואי, תראה, אני באמת, אני לא רוצה להקשות. אני בדרך כלל מקשה קצת. צריך לשאול מה זה כולנו אחד, ומה זה כולנו, ומה זה אחד. אתה יודע, מושגים זה דבר מתעתע. שפה בכלל זה דבר מאוד מרחיק ובעייתי. למדתי ממך היום את ה... שיום. שיום. יפה, כל הכבוד. תאר לך שאמרה... מיכל, אני חושבת, לא, דנה אמיר כתבה את הספר שפה תהום, פסיכואנליטיקאית, והיא כותבת שביום שמשיימים את התינוק בשמו כבר מגבילים אותו. השם כבר מגביל. אבל מה שאני רוצה להתייחס לכולנו אחד, אז אני לא אתייחס לכולנו אחד, בסדר? כי זה מושג מאוד אחד. ממש רוצה להקשות. כן, אני ממש רוצה להקשות. אבל אני אגיד לך מה אני עושה ביום יום שלי, ואיפה אני חוות את ה... את ההתקרבות, את היחסים. אחד הדברים ש... אתה יודע, אומרים שאני מורה רוחנית, אני קודם כל מורה, אבל אני בעיקר מלמדת אנשים להקשיב ולפתח חמלה. זה מה שאני עושה בעצם. מלמדת אנשים לשוחח תוך כדי קשב לעצמם ולאחר. ובתוך הקשבה ובתוך מערכת יחסים, כשיש קשב עמוק, נוצרת איזושהי אחדות. אז בשבילי העניין הזה של הקשבה, ללמד אנשים להקשיב למה שמתרחש בתוכם, ללמד אנשים להקשיב לאחר. וזה לא משנה אם זה אנשי עסקים, הורים או ילדים, הנושא של הקשבה והנושא של... אני תמיד מלמדת אנשים רמות של קשב, פיתחתי משהו שנקרא... את יכולה לתת איזה... דוגמה. כן? כן, אז למשל... כשמישהו מדבר ומקשיבים לו עד שהוא סיים לדבר ועוד קצת. העוד קצת הזה עושה פלאים. אז אם נגיד שמישהו מדבר, ואתה לוקח כמה נשימות לפני שאתה עונה לו, אתה מחכה, יש איזשהו מרווח. עמנואל לוינס, שהוא פילוסוף צרפתי, אמר שאנחנו יכולים לאפשר לאחר להיות הוא, ולעצמנו להיות אנחנו, השכינה שוכנת בינינו. יש משהו אלוהי בשקט הזה. אז בעיניי, לאפשר לעצמך להיות אתה,
ולאפשר לאחר להיות הוא, תוך כדי הקשבה, זה סוג של אחדות. אני חווה את זה הרבה מאוד בעבודה שלי, אני מלמדת את זה אנשים, את הרגע הזה. והטכניקה הכי פשוטה שאפשר לקחת מפה הביתה זה את ה... עוד קצת. כן, אני לא אכנס לרמות הגבוהות יותר, אבל גם להקשיב עד הסוף, ובמיוחד עם עוד דבר שהייתי מבקשת אולי לתת, כמו איזשהו, שהקשבה היא הריפוי הגדול שלנו. זאת אומרת, שאדם קשוב לבת הזוג שלו, לילדים שלו, לעובדים, בתוך הקשבה יש קסם, מתרחש קסם. ובעיניי זאת המיומנות, גיליתי בתוך 25 שנות עבודה, שזו המיומנות הכי חלשה של בני אדם. יש שתי מיומנויות בעצם מאוד חלשות. אחת זו הקשבה, והנגזרת השנייה שלה, היכולת שלנו לשאול את עצמנו שאלות, תוך כדי התבוננות במראה. ואם יש משהו שאני אזמין אנשים לקחת על עצמם, זה לפתח את המיומנות הזו של לשאול את עצמי שאלות, שאני לא שואל או שאני מפחד לשאול, ולצעוד לתוכם, כי זה מפחיד לשאול שאלות. אבל זה כבר מתקדמים. נכון. כן, אנחנו נעצור בה ועוד קצת. ובעוד קצת זה להקשיב עד הסוף ועוד קצת, ולראות מה יקרה. תודה. עוד קצת. ניסים. מאוד חשוב, כן. כולנו אחד. איך עושים כולנו אחד? איך? כולנו אחד זה טוב. כולכם עלה. צריך להיזהר עם זה, זה לא כזה. כולנו אחד. ההפך מזה, זה כל אחד הוא אחד, וזה אוטיזם. כל אחד בבועה שלו, בפחדים שלו, בלבד שלו, ולא טוב יותר מדי, דווקא להיפתח זה טוב. ובואו נעשה רגע, במקום דיבורים, בואו נהיה אחד. קחי את הגיטרה, קורין. להחזיק ידיים רגע, ולהרפות כתפיים. קורין, תן לנו איזה... משהו מינורי בפריטה, רגוע, רגוע, רגוע. להרפות כתפיים ו... בוא אסי, בוא תהיה איתנו, בוא תהיה איתנו. ולנשום. ולקחת עוד נשימה עמוקה. ולהרפות. ולפתוח את הלב ולסלוח, לסלוח לעצמנו, לסלוח לעולם. והכל משתנה כל הזמן, ואם נזכור, אם נזכור לתת לדברים לעבור, והכל בסדר. תמיד היה. תמיד יהיה. זה מדיטציה. להיות אחד. להיות שלם. להיות בשלום. והכל בסדר. טוב, נראה לי שזהו, אלא אם כן מישהו רוצה להוסיף עוד איזה... עוד קצת. טוב. מה? אני שאלתי. אני אופטימי. כן, בגלל שאני מתנדנד ככה, כמו ש... לא, כמו שפתחתי את זה, כשאני לא יודע איך... איך האנושות כשאני קם בבוקר, אז אני מחפש, מחפש עידודים, אז קיבלתי. תודה.
ונקנח ממש אולי בשיר ארס הכי יפה. אה? קורין. אני רק רוצה להוסיף על מה שדיברתם, שלתת, גם צריך לדעת לקבל ולתת, כאילו, עכשיו אני עושה פרויקט של האלבום שלי, שאני עושה אותו ב-Headstart, שזה אנשים עוזרים לי לסיים את האלבום, וזה נהדר, כי אני נותנת אפשרות לאנשים שאוהבים אותי לעזור לי, שככה זה לא היה קורה שחברות תקליטים היו עושים את האלבום, ואנשים רק היו קונים את התוצאה הסופית. שעכשיו המהלך של החיים המוזיקליים התרבותיים של העולם הולך לכיוון של לשתף בעצם את האנשים שאוהבים אותך. מראש. כן, והם בעצם עוזרים לך, במקום להגיע לסוף של ההופעה, הם כבר מלפני זה הם חלק ממך. ואני חושבת שזה נורא יפה, לקח לי זמן להגיד, אוקיי, אני עושה את זה. אבל כשהבנתי שזה לא רק שאני מקבלת מהאנשים, אלא שאני נותנת להם את האפשרות לעזור לי, שזה, כאילו, הם יכולים לעשות את זה, כאילו, וזו הזדמנות שלא הייתה קיימת קודם. אז הללויה, ואנחנו באמת בעניין הזה, רוצה להגיד שאני מחובר מאוד למה שאמרת, שאנחנו חיים בזמנים מדהימים, ניסים. אז אופטימיות. ויאללה, תזכירי לנו למה... למה כל כך יפה את עושה? דברי עכשיו, ילדה, אני שומעת כל העולם מקשיב למלמולך. דברי מלאך שלי, אני יודעת שלא יקשיבו לקולך. דברו שפתיים יחפות, דברו עיניים, קולות חלב נוטף מחיוכך. חבקי את כל פחדיי בשתי ידייך, חבקי דובים מתוך שנתך. עולם חדש וטוב אני אתן לך, כבר במבט כחול את מגלה כמה חשוב לראות פתאום חצי ירח. קורץ צהוב צהוב מתוך האפלה. תהי קטנה מאומה לא יפגע בך, סיכת פרפר קשורה בשערך. קטנה מאומה לא יברח לך, אני אהיה גדולה גם בשבילך. עולם חדש וטוב אני שוב לראות פתאום חצי ירח,
קורץ צהוב צהוב מתוך האפלה מתוך האפלה תודה רבה, קורין. תודה רבה. תודה, נטלי. שמואל. ניסי. מיכל. אסי. כולכם. לילה טוב.